בשקט בשקט ביססה לה מסעדת בלזק באשדוד מוניטין של ביסטרו המתמחה בגרומה. המסעדה, שמסתתרת בשכונת מגורים שקטה בעיר, מציעה מנות מהמטבח הצרפתי בנגיעות ים תיכוניות ובניצוחו של השף נתי שפריר. יצאנו לגלות את סוד ההצלחה של המוסד האשדודי. המטבח פה התחיל כמטבח מאוד צרפתי, מסורתי, שעם השנים נתנו קצת לישראלי לחלחל פנימה, אם זה יוגורט, טחינה, כל מיני חומרי גלם שאני מוצא בשוק. יש מספר מנות שמזוהות עם המקום, סינטה עם גבינת ברי, יש אספרגוס שטוף בסינטה, יש ניוקי עם זנב שור. יש את הבסיס של בשר, דגים, פירות ים. פה ושם נכנסים כל מיני ירקות עונתיים, כל מיני חומרים, כל מיני השראה שאתה מקבל, פוגש אנשים ומדברים איתך על איזה מנה. אני תמיד אומר שיש לי מגירות בראש, שכל פעם נפתחת איזה מגירה, שיש בה איזה מאכל שלא עשיתי, שאני רוצה לעשות אותו. הקהל האשדודי פחות מגיע, הקהל ברובו מגיע מבחוץ. אנחנו לא מתפשרים, אנחנו הולכים על הלא כשר, על המטבח שלנו, על מה שאנחנו אוהבים, אבל לאט לאט זה גדל. עם השנים זה גדל, יותר ויותר אשדודים מגלים אותנו ובאים ונותנים צ'אנס.